אומר הילקוט שימוני. תניה, והשם בירך את אברהם, בקור רבי מאיר אומר שלא הייתה לו בת. רבי יהודה אומר שהייתה לו בת. אנחנו אומרים, בת הייתה לו ובקור שמע. רבי אלעזר המודעי אומר, הצטגננות גדולה הייתה לאברהם בליבו, שכל מלאכי מזרח ומערב השכים לפתחו. ואני רוצה לדעת עכשיו במה שאני אקרא עכשיו. רבי שמעון בן אלעזר אומר, מרגלית טובה הייתה לאברהם אבינו, תלויה בצווארו, שכל חולה הרואה אותה מיד נתרפא. ובשעה שנפטר אברהם אבינו, מה עשה הקדוש ברוך הוא? נטלה הקדוש ברוך הוא וטלה בגלגל החמה. אמר אביי, היינו דאמרי אינשה, מדי ליום העיד לפצירה, כשהוגבה השמש, מקל החולה. לכן, לא מבקרים חולה בשעת הבוקר. למה? אם אתה תבוא בשעת הבוקר, תראה חולה, תראה שהוא בריא. כי ברגע שהגיע השמש עכשיו על הבוקר, אחרי שהוא קם משינה, אחרי שיום שלם כאוכל אתמול, הוא קיבל תרופות, אז ודאי שהריפוי שלו נהיה יותר טוב, אז בשעת הבוקר, אז מה? נהיה האדם בריא. דבר אחר, שלא מרד עשיו בעם טוב, זה לא הנקודה שאני רוצה לקרוא בו. וזה כביכול שילקוט שימוני אומר, של אברהם אבינו, מה זה השם בירך אברהם בקול? של אברהם הייתה מרגלית טובה על צווארו, שבזה הוא היה מרפא את האנשים, ולאחר שנפטר אברהם אבינו, מה עשה הקדוש ברוך הוא? נטלה ותנעה על השמש. שואל על זה הרשב"א, כן? רבי שמעון בן אדרת, שלמה בן אדרת, שאל ארבע שאלות, שואל בשאלה פה. מה השאלה הראשונית? ראשית, הוא שואל, איך נמוד בכלל לנשן אברהם לבנות קופת חולים? איפה לא? מה אתה? האם עכשיו פה מישהו עכשיו יכול לבנות פה קופת חולים פרטית לעשות? מי ייתן לו? יש כללית, מוכרת, אבל פרטית לבנות, היה לנו קופת חולים פרטית? עבוד יותר לבנות קופת חולים פרטית. זאת אומרת, איך נמוד לנשן אברהם לבנות, מה? קופת חולים. ולרפות את האנשים, זה אחד. דבר שני, מה אכפת לנו איפה זה היה תלוי? תלוי בצוואר, תלוי ביד שלו, תלוי בכיס, נמצא פה. למה מדגיש כאן כביכול המדרש, שמה, איפה היה תלוי המרגלית של אברהם? על הצוואר. ככה שואל הרשב"א. עוד שאלה, ולמה, שאלה עצומה מהרשב"א, אם השם רצה לתת כביכול מה מאברהם, לתת מתנה כזאת גדולה לקחת את המרגלית, למה נתן את זה ליצחק? שימשיך לרפות אנשים. למה תלעה מה? על השמש. דבר אחרון שואל הרשב"א, כן? ולמה כביכול תלה את זה בגלגל החמה דווקא? למה לא תלה את זה נגיד עכשיו בכוכב? למה לא בירח? למה לא בשאר המקומות האחרים? למה תלה את זה גם אם שהוא תלה, תלה את זה בגלגל החמה? אז ארבעה שאלות נשאלו לנו כאן, בסדר? אז אחד, קודם כל קופת חולים הוא פתח כאן. דבר שני כביכול, למה, איפה, מה אכפת איפה המרגלית הייתה מונחת? מה זה משנה אם זה היה צוואר או משהו אחר? למה כשאברהם נפטר לא נתן לי לתת חולים את זה ליצחק? ולמה אכפת לי עכשיו כמו גם בשמש? למה לא בכוכב? למה לא איזה ירח? ארבעה שאלות שנשאלו והתשובות יהיו בחדו. אז באמת ככה. אומר המדרש, ככה מתלת זה הרשב"א, שהמרגלית הייתה תנועה איפה? על צווארו. מה זה על צווארו? כאילו ליד גרונו. אברהם היה מרפא אנשים מכוח הגרון, מכוח הלדבור, את בעיית הנפש שלהם. לאדם יש בעיית נפש. אומר הרשב"א, אני אקרא לכם את הלשון של הרשב"א, תקשיבו טוב, איך הוא קורא לאדם שאין לו אמונה. ככה הוא קורא לזה הרשב"א. אומר ככה, אדם ללא אמונה נקרא חולה מסוכן, ועל ידי המרגלית הטובה שתלויה בצווארו של מי של אברהם אבינו, זה רפואת בני האדם, מה עשה? שהוא הבהיר להם אמונה. מה ריפא את אותו האדם החולה נפש הזה? הבהיר אותו בו, בדיבור שהבהיר אברהם, הבהיר האמונה. הוא נתן בהם אמונה. אז למה עם כל יהודי אנחנו אפשר לדבר איתו להבהיר לו אמונה? אפשר לדבר עם כל אחד להכניס לו אמונה? בלתי אפשרי. אנחנו נראה בסדר עצמם בשיעור היום, שלא עם כולם מדברים. לא כולם יכולים להקשיב לאמונה. לא כל אחד יכול להקשיב כביכול למה? לשמוע איזה דבר מוסר או איזה דבר הלכה. אלא מי? מי שיכול לשמוע. אברהם ידע למצוא את האנשים שיכולים לשמוע דבר אמונה. וזה הכוח של המרגלית שהייתה מרפאה במה? בכוח הדיבור והשכנוע של אברהם,
את האנשים. הרי מה הוא יבוא אומר להם? תגידו לי, אני שואל אתם שאלה. מי מציל את האדם? וכי אדוני הבודה הזה והפסל הזה יכול לעשות לכם משהו? וכי זה הביא לכם עכשיו, מה, איזה כסף, איזה ממון, איזה רפואה? שום דבר לא הביא לכם. היה מדבר עמהם יום ליום, יום אחר יום, חזק אותם באמונה. עד שהיה מגדיר להם את האמונה הזאת בהדגשים ודוגמאות. והראה להם בחוש שאותו הפסל הזה, הנה עכשיו אני בניתי אותו עכשיו. איך יכול להיות שפסל שאני בניתי עכשיו הוא יהיה אלוהי השם? והוא הביא דוגמאות על אבא ובן. מה יכול להיות שעכשיו אבא שלך עכשיו, ואתה תהיה אדוני האליל של אבא שלך? הוא ישתחווה אליך, זה מציאותי? כל אחד הבין שלו. אבא אדוני הוא אבא, והבן הוא בן. אז אם אתה עכשיו עצמך מייצר איזה פסל, יראות שהפסל הזה מה? הוא יהיה אלוקה שלך? אבל יש לנו פסוק בתורה, שאדם כביכול מה? לא ילך אחרי אלוהים אחרים. להשים לך אלוקים אחרים על פניי. אסור לאדם ליתן אלוהים אחרים על פניו של הקדוש ברוך הוא. פסוק מפורש בתורה, איך אתה נותן אלוהים אחרים על פני המלך. ואלוהים אחרים, מה זה אלוהים אחרים? זה כל דבר שאתה מאמין בו. כל דבר שאדם מאמין בו, תדעו לכם, זה אלוהים אחרים. כל אלה שרצים לכדורגל, והכדורגל זה כמו החיים שלו, איתנו זה עבודה זרה. מי אם אתם לא מאמינים, תראו, משנה ברורה, דף ראשון של משנה ברורה, מביא את זה בביאור הלכה שמה, מספר החינוך, את שישה המצוות עשה, שאדם חושב רק במחשבה, חושב עליהם, והוא כותב שמה, מה זה נקרא, כביכול אדם שהוא לא בעל אמונה, או נקרא עובד עבודה זרה, זה אדם שמאמין באיזה דבר, ורדוף אחריו. ולאו דווקא עבודה זרה ממש, של איזה בודה או איזה פסל. אלא דבר שהאדם לא מוכן להסיר את התאווה מתוכה. זה אדוני עבודה זרה. אדם שואב מכוניות, ואכפת לו מכוניות, אוסף מכוניות, רכב אספנות, רכב כזה, מטוס כזה, בית כזה, הכל כאילו רדוף אחריו. דרך הידידי היקר, זאת עבודה זרה. ממש. גם בולים. לעשות בולים. בולים, פרפרים, מה שיהיה הכל. לכן, אברהם היה אומר להם ככה, מי שמדליק את האור של גלגל החמה, מי שמדליק את מה? את כל הירח בצבע השמיים, שהשמש עולה במקומה, יורדת במקומה. ראית פעם שמש שתעלה פתאום במערב במקום במזרח? ראית פעם, אדוני, כוכבים כביכול שיורדים כלפי מטה יותר מאשר למעלה? ראית פעם ירח שהחליט להיות בצורה משולשת? ראית פעם את הירח, אדוני, שלא עושה את מלאכתו נאמנה, שבתת וב הוא לא מלא? ירח מלא בכל מציאות החיים. באלף בחשד חודש, ירח אדוני כולו עורה. וכן הלאה וכן הלאה, עד שנהיה בננה, ורק ברך הבננה, נהיה חצי, חצי, נהיה שלם. אומר שמי שמנהיג את העולם, ומאיר את העולם בשמש, הוא גם מאיר אותך, הוא נותן לך כוח, הוא נותן לך אמונה, הוא נותן לך אדוני, כשהידה שלה יזוזו, הגוף שלה ידבר. אז זה גם מה שאמר, הסביר בלתניה על דברי דוד המלך שאמר לבני צוריה, מה לכם בני צוריה? רישי, מי הוא כילל? אלא מה? אשר אמר לו כלל. שואל בלתניה שאלה עצומה, מה? וכי חס ושלום? אשר אמר למי? לשמי בגלל הכלל? הרי יש בחירה לאדם. אתה אומר ששמי אמר אשר אמר לו כלל? אלא אמר דוד המלך, לא שאשר אמר לו כלל. אומר על זה בלתניה, הכוונה, מי נתן את הכוח? ושיחת הדיבור הזה, שהשפתיים יזוזו, שיקלל אותי, הקדוש ברוך הוא. אם רצה הקדוש ברוך הוא, כמו אמו, עם עידו, שבא שם ירובעם, רצה לזרוק עליו איזה משהו, נכון? מה עשה? ייבש את ידו? אז כמו שפה השם ייבש את ידו, הרי גם לסתום את פיו. אם המלך נתן לו חיות בתוך פיו, המלך אמר לו כלל. וזה הכוונה. אז עזוב את זה. למה לא עצר אותו? זה הבחירה שלך עכשיו לשמוע מישהו שמחלק ומגדף אותך ואתה שוטף. זה לא הוא, זה אתה. לך שלחו אדוני ניסיון, זה מקל, להבדיל, כלב שנותנים לו מכת עם המקל, כמו הוא נושר את הקוקל. הוא אומר, זה יפוס את המקל. במקום שיפוס את מי שמכה אותו, הוא תופס את המקל. בכל השימי היה בניסיון כאילו? לא שימי, דוד. באותו רגע זכה דוד המלך, פה הוא זכה לרגע רבי במרכבה, גיל 68 מאות. פה הוא זכה. במילים שהוא אמר, וכי הוא אמר כלל, הוא הגיע להשגה באמונה, כי זה הנקודה של האמונה,
לדעת, הכל מעיד השם. אין שום דבר יוצא חס ושלום, חס ושלום, לא מעיד השם. כל דבר שזז בעולם, כל מה שקורה בעולם, כל מה שיקרה בעולם, זה הכל הקדוש ברוך הוא. רק מה ניתן לאדם לבחור בטוב וברע? זאת אומרת, להיות כאן עכשיו בשיעור פה, אתה חייב להיות. השאלה אם עכשיו תקשיב לשיעור או לא, זו החלטה שלך. אם תפריע בשיעור או לא תפריע, זו החלטה שלך. אם תדבר או לא תדבר. אם תאסוף אחר כך, אחרי שסיימתי פה לאכול, תעשו את הצלחות, זה כולה פח, זו החלטה שלך. הבנת? אתה כפית את זה, אני אמרת את זה. אתה כפית את זה שהוא היה בן 68? שנתיים לפני המון. כן. פה הוא זכה לרגל ערבי במרכבה. זה 68? כן. הוא ידע את השלום? איך? הרגל אדם שלום, שנתיים מה קיים? כן. זה מה שנשאר לו. אחד לו אמר לי, שלמה המלך, תעשה את הטוב בעיניך, לשמי במגירה, ואל, איך אומרים? ידיע יקר, עד השאיר אותו. מה, כאילו ששי אמר לו, קלה, זה, נתן לו את הבחירה, כאילו? הבחירה של דוד המלך הייתה עכשיו. האם עכשיו להחזיר לו ולהרוג אותו עכשיו? יאללה המלך. או דוד המלך לשתוק ולדומם נפשי. וזה מה שאמר, כי גמול עלי אמו, כי דוממתי נפשי. פה, דוממתי את הנפש שלי. ידעתי, דוד המלך היה שולט כל כך על גופו, שעד שהוא הגיע למצב שהוא דומם, אתה שולח לתחנת דלק, כמו אומר לך, דומם מנוע. דוד המלך דומם את כל המנוע, את כל הנפש הבהמית הוא דומם. היא הייתה במצב מת. זה מדיבי חלב יקיר לי. להגיע להשגה של אמונה, להבין שהכל מעט השם, אין שום דבר אחר, אין שום כלום, ולהבין שכל פעולה שנעשית בעולם, זה רק הקדוש ברוך הוא. כמו שאמרנו פה בשיעור, שאם אדם יחכה 10-20 שנה, ויסתכל מהלך אחורה, הוא יבין שכביכול בלי המלך, מה שהוא אמר כאן, לא היה כאן. כשאני בן 29, הבלבטים שלנו החליטו להיפרד. מה רבו ביניהם, היו שני שותפים, החליטו להיפרד. הלכתי לשאול הרב גרנמן זצ"ל, אמרתי לו הרב, הבלבטים רוצים לעזוב, למי אני אפנה? אמר לי, מי לא יפריע לך בלימוד התורה ובתפילה? אמרתי לו, איקס פלוני. אמר לי, לך אחריו. אחרי שנתיים, איקס פלוני הזה, סגר את כל העסק. אמר לי, אתה מפוטר, אז לקח, זה פיטר את כולם. ראו אותי האנשים, שהם, אתה לא יודע, אנחנו נמצאים בעבודה שם, בינתיים, הוא בינתיים, הוא הפרח בלבט, עלה והתעלה ועבדו ועבדו. טוב, אמרו לי, תנועת, אתה טעם אותם ידיע היקר, אם הרב גרנמן אמר לי, זה משהו שלא לעכשיו, זה משהו למרחוק. נשאר עוד מגיל 29, החלטנו לשבת בלימוד התורה, פרי ורבי, מבלי לעזוב את התורה, בשעות לא שעות. זה היה הזמן שהחלטנו לשבת לקום בבוקר, לעשות השכמות, לעשות התתה, ומאז ועד היום. אם אני הייתי ממשיך לעבוד באותה עבודה, השנייה הייתי הולך לשם, עד היום הייתי פועל. ועובד, ועובד, ועובד. ושמסתכל אחורה, ולא שמה שהמלך הביא אותו, ולמה שהמלך רצה להביא אותו, ולהראות ידידי היקר, תדע לך, כל מהלך העולם זה הכל מעט השם. ולהלך להאמין באמונה שלמה, שאם המלך אמר לרב איזה משהו, ואפילו אם אתה רואה שכמו מה שהרב אמר, זה לא בדיוק מה שקורה, כי תסתכל, גם דברי הרב לאו דווקא נסקפים לאותו רגע. אם ילך לעבודה, גם אם פיתרו אותך, זה לא מה שהרב לא צדק, חכה קצת, ותראה פתאום לאורך ימים ושנים, וואו. עכשיו הבנתי למה הרב אמר לי, א', ב', ג', ד', ה', ו'. זה לא דווקא לאותו רגע. זה לא לאותו שנייה, זה לא לאותו שנה. זה לא מהלך של שנים רבות. לראות תוצאות טובות. ולהבין אחר כך. וזה מה שאמר רשב"י, רבי שמעון בר יוחאי. 13 שנה, לא שנה, לא שנתיים. שבא ובחר, בחר מעל גופו, והתחיל לעשות ככה עם שריפה בתוך גופו. אמר לו, היי, אתה שורף אותי. אומר לי, אוי לי שראיתי בכך. אומר לה, אשריך שראית. אם לא היה זה, גם לא היה זה. זאת אומרת, לדעת כל אחד, שאם הביאו אותך לאיזו סיטואציה, להתחתן עם אותו אישה, לארון ספי סיפור המלך חפץ חיים, איך הוא התחתן עם האישה השנייה שלו, להתחתן עם אותו אישה, ולילדים עם אותו הדבר, ולעשות, אתה, זה רצונו של מלך בלבד, ואין שום יד מסגת בדבר. חמת דוד לא נהיה. למה כל הזמן, למה? איזה אישה הביאו לי, איזה סבתא הביאו לי, איזה כלום, איזה זה. ואני אמרתי ואני חוזר, יש פה הרבה מבוגרים, כדאי לשמוע. אני אמרתי ואל תגידו שלא אמרתי, אומר בלשוני, נכון שכתוב מוטב עם שוגגים ועל יום מזידים, אבל לפעמים אומרים, כשאומרים מישהו מחזיק סכין ויכול להיפטר מהסכין, אז זה כדאי לצעוק גבל. אז אני צועק גבל, זה כל אחד שיזהר, שמי שלא יהיה חס ושלום, באותו מיטה עם אשתו, באותו חדר, תדעו לכם, איך אומרים, מחלתו ממהרת להגיע. אל תגידו לא אמרתי, למה מוציא את השכינה, השכינה נמצאת בתוך החדר עם הזוג, הוא בורח מהשכינה, אומר, אתה בורח ממני? אתה מסלק את השכינה מהבית?
ידידי היקר, בואו נראה אותך מתמודד אחר כך. דו לכם, אני עשיתי מעקב, מעקב על מעקב, מעקבים על מעקבים. אני כבר יותר מ-15 שנה, ואני אומר לכם דברים ששמעתי וראיתי בעיניי, יחס לשלום בית, שהייתי פה מברר, בירוח והאבא לא ישן עם האישה שלו, שנים רבות לא ישנים באותו מיטה, ובאותו חדר, לא המחלה הגיעה, והשם מלחם איזה מחלות הגיעו. ואיזה בעיות הגיעו. מי שחושב שהוא גיבור חי, ייזהר, המלך לא אוהב את זה. אם השם נתן לך אישה, ידידיה, אתה צריך להיות באותו חדר, שם שכינת השריה, ואחרי נקרא החדר של האבא והאימא, מה נקרא? קודש הקודשים! אין יקום יותר מקודש, יותר מהמקום ההוא. אין מקום מקודש. מי שיסתכל את ההקדמה של הרב יעקב, הרב יעקב אשכנזי, שמשמרו הוא יחיהו. גדול בשלום בית, הרב שכנזי. שכנזי, כן. החתן של הרב צדקה. הוא כותב בהקדמה שלו, מה שם כדאי לקרוא. דברים נוראים למי שיוצא מהחדר הזה. דברים נוראים, ומי שנשאר בחדר ומקיים את המקום, איזה השגות הוא יכול להגיע. והוא אומר שכל גדול העולם, כל הצדיקים הגיעו להשגות, בבא בסאלי, הגדולות ביותר, דווקא באותו חדר. שנבין כל אחד. אז תראו כביכול כמה אדם צריך לדעת את קודש האמונה, כי כל זה אמונה. אם אתה מאמין שהמלך, הוא נתן לך אישה ורק זאת האישה שאתה יכול להיות איתה, וזה הילדים שלך, וזה החברים שלך, ואתה יכול, עד כדי אני עוזב את יבנה, עזוב אותי, לא מתאים לי. תעזוב אפשר לא תעזוב, תלמד מיונה הנביא, הוא ניסה לברוח, אי אפשר לברוח מהקדוש ברוך. גם אם עסק שמיים, שמעת. אף שלא תברח, אי אפשר לברוח מייסורים, אי אפשר לברוח ממקום שאדם צריך למצוא בו. אם אתה צריך להיות באיזה מקום, תהיה במקום, בתוך עמי אנוכי יושבת. ותדע להתנהל במקום שאתה נמצא בו. אדם נמצא בית כנסת, לא משנה איזה בית הכנסת, לא מתאים, כן מתאים, בוא לבית כנסיות. תדע להיות שם ולתקן את המעוות, ולהיות מהאנשים שחזקים במקום, ולחזק את המקום, שלא יהיה דיבורים בית הכנסת, שלא יהיה דברים אסורים. זה כוח האדם, לא לברוח. לברוח גם אני יודע לברוח. ואם חשבת שברחת, הצלת עצמך, טעית ידידי. אלא אם כן, חס ושלום, שם עושים לכנסת דברים אסורים, אני כבר לא דיברתי. לא הולכת איזה מקומות אסורים, אבל כללית, בית כנסת, קודש קודשים, נמצא בנו השם כמו שצריך, חזנים טובים, מתפללים כמו שצריך, מקום של תורה כמו פה. תדע לחזק את המקום, תדע לתת, לעזור. לא לברוח, זה הכי קל לברוח, אני גם יודע לברוח. בוא נתחיל לקח אחריות ונתחיל לאדוני לעבוד. המלך מצפה מאיתנו, כל אחד מאיתנו, שנעבוד. וזה שורש האמונה. ודאי שאדוני מגיע לאדם כביכול איזה נקודה כלשהי, חולשה כלשהי. החולשה זה לבדוק אותך אדוני באמונה איפה אתה נמצא. במי אתה מאמין? במי שאמר ויהי העולם, או בממון, או באישה, או בילדים. ואז הוא אומר, אתה אומר דברה. מה לך ידידי היקר? ועד איפה ילוו אותך אשתך וילדיך? עד הקבר. ומשם ידידי היקר אתה נוסע לבד השמיים, ושם אתם דין וחשבון. אז מה זה כל החשבונות האלה שאדם עושה חשבונות למיניהם? אם אדם לא ידע להעמיד את עצמו במקום הנכון, ידע לו. המלך פורע. המלך לא מבטל. ומי שפרע מבדור המבול, יפרע מי שאדון לא עומד בדיבורו. מי שפרע כאן, יפרע כאן. מידה כנגד מידה. כשם שאדם אדון אומר, הלוך ושוב, הלוך עושה ליהודי הלוך ושוב, מידה כנגד יעשיך הלוך ושוב. ואתם לא יודעים מתי זה יהיה. כשאדם מבוגר, אתם יודעים, ללכת עכשיו לקופת חולים, איזה אחד מבוגר, שני מבוגרים ישבו אחד על השני. אז הוא אומר לו, יום כזה! יו, יצחק, מה קרה? ואתה לא מאמין! אתה לא מאמין בשעה מה הספקתי היום! נו, תגיד מה הספקת? אני הלכתי לקופת חולים, אחר כך הלכתי לביטוח לאומי, נכנסתי למס הכנסה, הלכתי אחר כך, תדע לך, אתה לא מאמין גם, הלכתי לעירייה, הלכתי לגבייה, וכל זה בשעה, מה אתה אומר? איך הספקת? כי הכל היה סגור! ידידי היקר, אדם מבוגר שהולך מפה לקופת חולים, אתה יודע כמה שעות זה? אתה יודע, ללכת לקופת חולים לאדם מבוגר, כמה שעות זה? כולם מפה לשם. מה יעשה הקדוש ברוך הוא? יחכה לאותו אדם מבוגר הזה. אתה זוכר שאמרת להו הלוך ושוב, הלוך ושוב? ישלחו אותך כאדם מבוגר עכשיו, בקושי הקושי שלך. אתה לא תמיד למה זה בא עליך. יגיד לך לקופת חולים, סליחה אדוני, הרופא לא נמצא, תחזור הביתה. חוזר הביתה, הולך למחרת עוד פעם, הרופא נמצא, כן הוא נמצא. מגיע לשם, עם צערים, הגיע משהו דחוף, הרופא מדבר עם מישהו עוד 3 שעות. עוד פעם חוזר הביתה. נשארות, המלך מחכה לכל אדם
בשעות הקשות שלו ביותר. נדע כנגד. אדם צריך להאמין במלך, ולהפסיק לשאול שאלות, ולהפסיק להתלונן. כל פעם רק מתלונן, תלונה אחר תלונה. למה זה חסר? למה זה אין? למה לא פה? למה לא קנו? למה אין מזגנים? למה לא דולק? למה לא פה? למה זה כאן? למה הספר כאן? למה זה פה? למה הבית לא נקי? למה? אתה חייב? נשמות מי שיש לו שורש של אמונה, שורש בעבודת השם, אין לו שום שאלות. הוא לא שואל לעולם כלפי שמיה שום שאלה. ולכן אומר הרשב"א, עכשיו מובן השאלה מה שמתנה את זה על הגלגל החמה. למה? שכולם יראו כמו שגלגל החמה עולה ויורד, והשם יחיה את גלגל החמה. הוא יחיה אותך ויחיה את כל אחד ויפרנס וידאג לכל. שורש האמונה. לכן למה אני מאוד לעצר אותו? כי זה לא הייתה חולי של גוף, זה לא קופת חולים. הוא היה דמגוג אברהם אבינו, ידע איך בלשון הגדולה הזאת להביא את אותו אדם הזה, חולה הנפש הזה, להביא אותו לאלוקות. אם ככה אני אשאל אתכם שאלה, אז איך אנחנו לא מתרפים? אומר על זה, הסטייפלר זה הצד. מביא את זה, אתם יודעים, בפולניה, שם יש הרבה שיקורים. ככה אומר הסטייפלר, אני מוקותם, אני אמר את זה, הרב גליזקי בשם הסטייפלר. שבפולניה יש הרבה שיקורים. אז מה עשו השוטרים? לא היה ברירה. היום יש את הירשוף, ירשוף? כן. ירשוף, כל מיני בודקים ירשוף? פעם אתם יודעים איך זה היה, היום מורידים את האדם מהכביש, ואומרים, תלך ישר. אז לקחו איזה אחד השיכורים, לקחו אותו לתחנה, ושם יש כביש ממש צר, ואמרו לו, סע עם אוטו בקו ישן, עם האוטו שלו. אמרו לו, סע ישר. אז הוא אומר, אבל הכביש עקום, איך אני אסע ישר? כן? נשמות יקרים. יש בעולם הזה הרבה שיכורים. יש הרבה שיכורים, אי אפשר לרפות שיכור! אי אפשר לרפות אדם שיכור! מי יכול פה לדבר עם אדם שיכור? תראה פה אדם שיכור, אתה יכול לדבר איתו? אתה יכול לשוחח איתו? אתה יכול לדבר איתו, להגיד לו משהו? אתה יכול לשים אותו עכשיו, בוא נהיה חברותא, אני ואתה ביחד נעשה איזה שטייגן? שיכור! למה אנחנו לא שומעים אמונה? למה? כי יש לנו בעיית נפש של שכרות! אנחנו שיכורים, אדוני, במה? במה שנמצא בעולם הזה, בתאוות של העולם הזה. בתי מלון, טלפונים, טלוויזיות, אינטרנטים, פלזמות. אנחנו שיכורים. לידי בבתים, כל מיני תקרות למיניהם. לשלם עון עתק לאיזה תקרה מסכנה שזה איזה ספוט אחד באמצע. והוא בא, וואו, זה יופי, יו. וואו, וואו, 30,000 שקל על מה שילמת. עוד עתק אנשים משקיעים היום, שיכורים, שיכורים לחלוטין, איך לך אמונה? אומר הסטייפלר, איך תזכה לאמונה אם אתה שיכור? שיכור לא יכול לשמוע אמונה. אומר הסטייפלר, ממשיך אומר, כתוב באוריות, במשנה שמה, שאלו תלמידים את רבי אלעזר, רבנו, תראו מה שואלים אותו, למה כלב מכיר את בעליו, חתול לא מכיר את בעליו, זה מה שאלו אותו. כמה חתול תיתן לו אוכל? בוגדני. נכון או לא? כלב תיתן לו קצת אוכל, קנית אותו. נאמן. גמרנו. אז שאלו אותו שאלה. אמרו לו, למה כלב נאמן לבעליו? ולמה חתול לא נאמן לבעליו? אמר להם רבי אלעזר, אם יפסיק לאכול עכברים, אז גם הוא יהיה נאמן לבעליו. מה קשור? מה קשור אם יפסיק לאכול עכברים? חתול לא נאמן לבעליו. נשמות יקרות. נשמות יקרות. נסביר את הדברים בעזרת השם, ונקבל פן חדש בנקודה של אמונה. אתם יודעים, בטבע, מה הדבר הכי הכי כביכול גשמי בעולם? זה חמור. חמור זה הדבר הכי גשמי. חמור מלשון, חומר, אין לו כלום, אין לו שום כלום. אז אם כתוב על חמור, והנביא בישעיהו אומר, ידע, שור, וחמור, משמע חמור כן יודע איך הוסבע עליו. אומר על זה רבי אלעזר לתלמידים, אם חמור יודע איך הוסבע עליו, משמע, אין חיה בעולם שלא מכירה את בעליה. אז אם כך, מה שאלו אותו?
אם אתה אומר שכל חיה כביכול מכירה את בעליה, ואין מציאות, אפילו חמור שזה החומר ביותר, והוא חמור אבוס בעליו, יודע מי נתן לו, אז איך יכול להיות שחתול לא מכיר את בעליו? אז אם כן, מה שאלו אותו ומה הוא ענה להם? אל אביר עזר ענה להם תשובה כזאת עצומה. אמרתו לכם החתול? מה? יש לו אמונה. הוא מכיר במי? במי שאמר והעולם. רק מה הבעיה? אם אדם, הגמרא אומרת, אם אדם אוכל ממה? שים לב, איתה מה? אכלת פה איזה עוגיה בלי כוונה. לא שמת, שים לו את הצלוש, בח, בח, צ'יק נגס. אל תגיד, אני זרוק ואני יוכל. לא, זרוק את זה. אומר לגמרא, מי שאוכל מה שעכבר אכל, שכחה יבוא עליו. אומר רבי אלעזר, אם אדם אכל ממה שעכבר על עכבר, נהיה שוכח, אז חתוש או לא אוכל את העכבר, לא ישכח. זאת אומרת, אומר רבי אלעזר, שיפסיק לאכול את מה העכברים. מגלה פה מה? יסוד גדול הסטייפלר בעבודת השם. אומר, תדע לך, תפסיק לאכול דברים שאסורים. כי הסטייפלר היה אומר ככה, אף פעם מדבר עם אפיקורסים. אין טעם, הם אוכלים שרצים ורמסים. קודם כל שיפסיקו לאכול, אחרי אתה מדבר איתם. אין מה לדבר איתם, אין להם אלוקים. יש בהם אמונה, אבל הם לא רואים את האלוקות. מרוב שהם אוכלים דברים אסורים. אי אפשר לדבר עם אדם שמה באמונה. אם אדוני הוא מתנהג, אדוני מסתכל על דברים אסורים. אם הוא אוכל דברים אסורים. אם הוא נוגע בדברים אסורים. אם הוא עושה דברים אסורים. איך תדבר אותו באמונה? זה שיקור. זה אפיקור איזה דבר כלשהו. זאת אומרת, שיפסיק לאכול. אה? זאת אומרת, שיפסיק לאכול. נכון? יפה מאוד. זה מה שהיה אברהם עושה. מה אברהם היה עושה? מה היה עושה המרגלית? הייתה מרפא, שים לב את מה? את בעיית הנפש שלהם. לא בעיה גופנית. אדם שאוכל איזה בעיה נהיית לו? אל תאמר נטמתם בהם, אלא נטמתם עליהם טמטום המוחים. אברהם היה מרפא את הטמטום המוחים שלהם. אם אדם רוצה שיהיה לו אמונה אמיתית, קודם כל יתקן את מה? את טמטום המוחים שלו. כל אחד במקום שהוא עומד. גם אנחנו. יש לנו איזה דברים שאנחנו נמשכים אליהם, נגררים אליהם. אז אחד זה באכילה, אחד זה באיזה משחק כלשהו, אחד זה בדיבור, אחד זה לא יודע, בשירה, לא יודע כל אחד איפה הוא נמצא. שהוא טמטם כבר את המוחים בנקודה הזאת. לכן הוא גם לא יכול לשמוע אלוקות. וגם אם הוא שומע, זה מגיע לדרגה מסוימת. ואם הוא יכול לשמוע וגם... נגיד עם כדורגל. הוא אוהב כדורגל, לא אוהב מאוד כדורגל. אבל זה לא נוגד אותו משיעורים. בוא ביום שתגיע. רגע, נגיד שיעור? הוא הולך לשיעור, זה לא קשור, הכדורגל לא היה לא... הוא לא יישאר בו בגלל שיעור, בגלל שיעור. כן, כן. הוא בא לשיעור, הוא חזר הבית, הוא חזר המשך. זה אין בעיה. אתה אמרת מילה מקודם, בהתחלה, בהתחלה, תשמע מה שאמרת. לא יפה. בוא ביום, כשאתה לא תאהב כדורגל, תשחק כדורגל, אז תתחיל לך אמונה. שחק? לא ראיתי. לא הבנת אוהב. בוא ביום, כשאתה לא שים לב, או תראה, לא משנה, שלא תאהב לראות כדורגל, ותראה כדורגל סתם, ככה היה צריך לראות כדורגל, לא בגלל שאתה אוהב. בוא ביום שאתה אוהב, אתה אמור לאהוב רק דבר אחד, אותו, כברך שם. וכל האהבה שלך צריכה להיות כלפי הקדוש. אם אתה נותן לך באהבה בדבר מסוים, אתה שולל מעצמך את אהבה לקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, יש לך עכשיו 100% אהבה, מתוך זה הולך למקום אחר. וככל שאתה משקיע יותר בגשמות באהבה של גשמי, אתה מחסיר אדוני מאהבתך לבורא יתברך. אחרי דלת הרב עובדיה, כל כולו הייתה מה? אהבת אלוקות. שום דבר לא עניין אותו. לא אוכל, לא זהב, לא מרגלים, יוצאים לב. לא אכפת לו בתים, לא בנה וילות, לא בנה כלום, לא עניין אותו שום דבר. מה עניין אותו? החדר שלו והספרייה שלו. חוץ מזה, עזוב אותי מהכל. לא הספה, ולא איך זה נראה, ואיזה אוטו יש לו, אין אפילו רישיון אין לו. על אופניים הוא לא נסע. הכל באוטובוסים הוא היה עושה. כשאדם שלו אהבה לתורה, אז זה לא משנה, זה מה שפעם אחת היה אחד סיפר. שפעם אחת הרב עובדיה היה צריך להגיע לאיזה מקום. ואז הוא אמר לו, אתה יכול לקחת אותי? אז הוא התבייש, הוא אומר, אני אקח אותך, אבל ניגש מהרב הרב, 1,000 סליחות, הרב סליחה, הרב סליחה, אבל מה סליחה? הוא לקח לו בסוסיתא. הוא אומר, ידידי היקר, מה ההבדל בין סוסיתא למרצדס? זה מביא אותי, אדוני, למקום מה שאני צריך להגיע. זה מביא אותי לאותו מקום. הבעיה שאני ואתה רואים את מה? את היופי, את ההונדה, את כל ה... מה לך, את המרצדסים? הרב עוד לא ראה כלום, הוא ראה לדבר אחד, אני אמור להגיע לשיעור. איך אני אגיע לשיעור? מה זה משנה לי? זה היינו הך.
אני יכול להגיע באופניים, באוטובוס, אני יכול להגיע בכל דבר שיכול להיות בעולם. שורש האמונה של האדם צריכה להיות, כל אהבתך תהיה רק לקדוש ברוך הוא. וככל שתרבה אהבה למלך, ולא לדברים שמיים שהם גשמים, בוא תתחיל לך האמונה האמיתית. למה אנשים חסרים באמונה היום? למה כולם רדופי כסף? מה, הוא לא מאמין בקדוש ברוך הוא? מה, החתול הזה אין לו אמונה בקדוש ברוך הוא? ודאי שיש לו. רק אוכל דברים שהם שכיחים. אני ואתה אוכלים דברים שכיחים. נוגעים בדברים שמשכיחים איתנו את הבורא יתברך. וזה מה שאמר פה רבי אלעזר. וזה החידוש שיש פה בעניין של האמונה. ככל שמה, תזניח את הדברים של הגשם, אתה תעלה ברוח. זה מה שכתוב, משיב הרוח, הוא מוריד הגשם. מתי יש לך הרוח שתוריד בגשמים? הבנת את הנקודה הבסיסית הזאת? החפץ חיים הקדוש. החפץ חיים הקדוש. ידוע שאביו נפטר בילדותו. החפץ חיים היה בישיבה, והוא למד באחד המקומות, ברד משם, ואימו לא תגרה ברדין באותו זמן. היא עברה לגור איפה שבעלה השני התחתנה איתו. עבר כמעט איזה כמה שנים טובות, הלך חפץ חיים לבקר את מעלת אימו. כשהוא הגיע לשם, הוא היה אז בן 17, משהו כזה לערך, 16-17. ראה אותו האבא, אחורה כביכול שלו, פעם ראשונה ראה אותו. והוא יש לו בת, בת 26. הוא בתוקף הלך ועמד בכך, שהבת שלו תתחתן עם החפץ חיים. החפץ חיים לא ידע מזה כלום. האמא ודאי שמה היא עשתה, התנגדה לחלוטין, מה פתאום? ילד בן 17, ילדה בת 26, 9 שנים מעליו, חס ושלום, מה פתאום? והתחיל לצרור ביניהם לשלום בית. בלגן רציני נהיה ביניהם. איך הגיע לאוזן של החפץ חיים? לא כתוב בסיפור. הגיע לאוזנו של החפץ חיים על המריבה הקשה הזאת. חזר מהישיבה במיוחד, דיבר עם אמו, אמא אני מוכן להתחתן איתה. העיקר שיש שלום בית אמא, אני מבקש. עזבי, אני מוכן להשתדך בדבר. באמת, באו למה? קבעו בעוד יומיים יהיה את התנאים ועשו שידור. ויעמדו על התנאים. יונתן אחיו, שמו של החפץ חיים, יונתן אחיו ידע את זה, רץ במרוצה לכיוון רדין, לעצור ולבלום את התנאים האלה. אבל מה לעשות שבשמיים כיוונו את הכל? אחד האופנים של הגלגלים שלו נשבר לו, ועד שהוא תיקן ועד שהוא סידר, הוא הגיע בשלוש שעות לאחר פסיקת התנאים. הכל היה סגור. החפץ חיים הגיע לישיבה, בדרך כולם, איך? החפץ חיים, גאון הגאונים, אתה הולך להיות גאון, לקחת בת עניים, מי יאכיל אותך, מי ישקיע אותך, איך תלמד תורה, איך תלמד ספרים? הכניסו בליבו, איך אומרים? ספקות. ספק בתוך הלב. החפץ חיים החליט לחזור חזרה, וגם שהוא רוצה לבטל את התנאים. הגיע חזרה מהישיבה עד העיר. כשהוא הגיע לעיר ליד מהרכבת, הוא פתאום רואה מרחוק קהל של אנשים מרובים, וכולם עומדים, מסתכלים, הוא לא יודע מה קרה שם. הוא נדחף גם כמו כולם, והוא ראה את אחד מתושבי העיר, בני עניים, שנפל לתוך בוט, וכולם צוחקים עליו. הוא ראה את הבושה הזאת, שנעשה לאותו יהודי הזה, פתאום נכנס בליבו, איך אני יכול לבייש עכשיו יהודיה כזאת? חזר באותו רגע על הישיבה. עלה ברכבת וחזר לישיבה. חודש לפני סגירה, אנחנו אומרים, החתונה. מודיעים שהחם שלו, כי יכול שמעון שמו היה, שירד מנכסיו, והוא לא יעמוד בתנאים. הוא יעמוד רק בתנאים מסוימים, כמו למשל הארוחה של החתונה, מלבושים של הכלה והחתן. טוב, אין ברירה, זה המציאות. העיקר, לא לבייש בת בישראל. שלושה ימים לפני החתונה, מודיע שמעון, אין לי כלום, אפילו אוכל גם אין לי מה לתת. הלכו ועשו בני העיר, חיטים רק לחתונה, ועשו שם, לא יודע מה עשו שם מהחיטים האלה. עוגיות, לא יודע מה עשו. ג'ר מקובן. והחתונה הייתה בעיצומה. חפץ חיים, תקשיבו טוב, לאחר כמעט 20 שנה, כך אמר החפץ חיים, תדעו לכם, מסובב או מסובב,
אם לא היה עושה מה שסובב את מה שסובב, לא הייתי אני נמצא אחר מצרים כמו שאני עומד בו היום. כי דווקא האישה שבאה מבנות העניים, זה פחר מצרים היה גר, והיה גר בבית שלא היה ריצוף, הכל היה אחרון. רק אישה בת ענייה יכולה לחיות במצב הזה. אם הייתה בת עשירה, לא היה מציאות שהיא תחיה במצב הזה. לא היה מציאות שהייתה נוחפת אותי ללמוד תורה. מכוח העניות היא דחפה אותי. ואחר מצרים ככה נקט. וכל הצדקות שלי, וכל הספרים שכתבתי, הכל נזכר לזכותם. כוח האמונה. כשאדם מאמין בקדוש ברוך הוא, ויודע שהוא המוליך והוא המבין, הוא לא צריך לחשוש מכלום בעולם הזה. כל דבר שנעשה בעולם, צריך להיות חזק, איתן, לדעת, שהכל מאיתו יתברך. אין שום דבר נעשה, חס ושלום, לא מאיתו יתברך. הפרשה שלנו מדברת על אליעזר, על עבד אברהם. הוא היה בטוח שאברהם מראה יצחק יראה את הבת שלו, אליעזר יש לו בת. והייתה בת יפה, יפה תואר ככה כתוב במדרש. כל מי שראה אותה יודע, אישה יפה תואר. אליעזר היה בטוח, אני עבד אברהם, ייתן את הבת שלי ליצחק. הוא בא ואומר לאברהם, אברהם, אני בא להציע איזה הצעה כלשהו. אומר לו אברהם, כן מה? יש לי בת. עונה לו אברהם, תשובה פשוטה. אין ארור נדבק בברוך. עבד אברהם, שומע דבר כזה, מה אמור לעשות באותו רגע? כל גופו להזדעזע. יום למחרת, הוא קורא לאליעזר, בוא לכאן. לך תביא לי מה? בת? מבחוץ, מכנען. ואליעזר עושה מלאכתו, תקשיבו טוב, נאמנה לפני הקדוש ברוך הוא. ועושה את הכל על פי מתכונתו המלאה. לא חושב על הבת שלו, קיבל את מה שאברהם אבינו אמר. ואמר, הכל זה השם ברך שם. אם ככה השם רוצה, ככה יהיה. באותו רגע נפסק לאליעזר, עבד אברהם, על עוד גוף ונשמה לשמיים. כוח אמונה. אדם בכוח האמונה שלו יכול להגיע ולהפיל עד בלתי המובנים. על זה אומר בעל שם טוב, בשני דברים אפשר להגיע, לדרגות נסגרות גם בלי ללמוד תורה. תפילה ואמונה. על ידי כוח התפילה, אם ישאלו את השאלה, אתה יכול לענות תשובות מה שכתוב בספרים בלי שתקרא. מכוח תפילה. אתה יכול לענות תשובה מכוח אמונה אמיתית, תשובות ועצות לאנשים, מכוח רק האמונה. כמה אנחנו זקוקים היום לסייעתא דשמיא? מי לא זקוק פה לסייעתא דשמיא? יש משהו יותר חזק מסייעתא דשמיא? סייעתא דשמיא זה הדבר הכי הצרה של האדם. אפילו שיגע באיזה סתם דבר פשוט, יהיה לו הצלחה. יש אדם שפתח חנות, פתח הכל, לא הולך לו. יש אדם פתח איזה סתם חנות צדדית, אתה יודע, בקושי מלא עכברים שם, ואנשים קונים ואוכלים ושותים, ובוא הולך כאן. זה היה אומר רבי, המקום הזה, אדוני, כולו מתונה. אצלי אדוני כמו מראה. למה לא קונים? סייעתא דשמיא. אדם יושב ללמוד ספר, הוא יוצא מהספר, הוא זוכר מה שהוא למד, סייעתא דשמיא. השם נותן לו לראות מה להבין דבר מתוך דבר, סייעתא דשמיא. נותן לו לבחור בין הטוב ובין הרע, לדעת מה הרע ומה הטוב, איפה לשים את היד ואיפה לזלוק את היד, איפה לברוח ואיפה לרוץ, איפה לקנות ואיפה למכור, סייעתא דשמיא. וסייעתא דשמיא קונים באמונה. מי שיזכה להגיע לדרגות האמונה, אבל לדעת, תזכור, אם אתה רואה שחסר לך באמונה, תבדוק את מה את הגשמיות שלך. יש משהו בגשמיות שאתה תאב אליו, אתה רודף אותו. זה מפריע לך להפיל האמונות. וזה החתול. החתול, גם הוא יודע את בעלה. מאיפה הראיה? מהחמור. הדבר החמור זה החומר הכי שיכול להיות בעולם. אין משהו יותר חומרי מחמור. אם חמור יודע אבוס בעליו, על אחת כמה וכמה. רק מה הבעיה? המשך הפסוק. וישראל... לא. ישראל לא ידע, עמי לא יבונה. ישראל, מי זה ישראל? ישראל תלמידי חכמים. מי זה עמי? אנחנו. נשמות, דו לכם. אתה יודע מה הבעיה? אתה לא התבוננת. אם היית מתבונן בעבודת השם, אם היית מתנגדג בהילוכים שאתה הולך יום יום,
אם היית בודק את עצמך ואשתי בערב, דיברנו בשיעור השבוע, ביום שני. מי מאיתנו פה את האמת אבל, להגיד יש לו קלסר קטן. איזה דפדפת קטנה בתוך הכיס, שרשומה לו אדוני יום ראשון, איך הוא בירך, איך הוא התפלל, איך הוא עזר בבית, כמה הוא עזר, כמה הוא נתן. לזכור, לא לשכוח לשלם את הארנונה, לא לשכוח לשלם פה, לא לשכוח לקנות את זה, זהו. למי שבתזכורות ידע יקר איך הוא התפלל. איך הייתה התפילה שלו ביום ראשון, שני, שלישי, רביעי. איך הייתה הביקורת שלו, התבוננות, בלימוד התורה, איך הוא למד תורה. האם בעייפות, בערנות. איך הייתה, אדוני, מה, כמעט הבוקר שלו. איך הייתה הברכה שלו בבית. איך הייתה התנהגות שלו עם הילדים בחינוך הילדים. כמה הוא ישב ללמוד עם הילדים. כמה הוא ישב עם אשתו לדבר איתה לסוח, איתה שיחה של בניית הבית. מה הכי יפה? שכולם ממרות, אל תסרום, אל תל בשיחה עם האישה. באשתו דיברו, ככה הוא אומר באשתו חברו. עם אשתו הוא לא מדבר כלום. אבל בן פולד ויוסף בעבודה עם פקידות למיניהם, וכל מיני פקידות שיושבות שמה, מצחקק צחקוקים. כן, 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 עודף, כן, תחזיר לי עודף. הנה, קחי, הנה. צחקק בצחקוקים שאסורים אפילו. אבל עם אשתו יש את כל הממרות שיש בעולם. כשמגיעים למצב של אמת, של קדושה, שם יש את כל הפסוקים, כל המאות, כל התשובות עולות לו לראש. אבל כשמגיעים למקום של ביוב באמת, מה קורה? במקום שלו סתימה, משחררים לו את הסתימה. שימשיך לגלוש, שימשיך לעשות שטויות. אמונה אמיתית זה להאמין בבורא יתברך. להאמין בשכר ועונש. להאמין שיש מה אלוקים לעולם. להאמין שמה יש שמש בעולם. כשיש השמש לא מה, לא זזה, לא עושה שום דבר פעולה מבלי שהמלך יצווה. לא משנה את בריאתה, לא את מקומה, לא את אפילו תזוזתה. על אחת כמה האדם עצמו צריך להתחזק בעניין של האמונה. לדעת שהכל מאיתו יתברך. אין שום דבר נעשה בעולם מתוכך. ומי שילך עם הנקודה הזאת, מי שיגביר עוצם בדבר הזה, רק כך יעלה ויתעלה בעבודת השם. למה אנשים לא תורמים? למה שלא נותנים צדקה? מה הבעיה של הצדקה? הוא לא מאמין שהוא ייתן צדקה, זה יחזור אליו. הוא לא מאמין שהצדקה מגיעה לפלא העליון. הוא לא מאמין, אדוני, שעכשיו יש 300 שקל. מה אני החסרתי מעצמי? אתה החסרת מעצמך? וכי הכסף הוא שלך? הכסף הוא שלך בכלל? הכסף הוא לא שייך אליך בכלל. הכל מאיתו יתברך. לי הארץ ומלואה. אז אתה לא נותן לו כלום משלך. זה המלך שנותן לך, לך תעביר את זה לאחר. כל אחד יודע שיש מע"מ. אתה בא סוגר חשבון עם מישהו, 10,000, 18% מע"מ, 17,700, לא יודע כמה זה. רושם 1,700. זה לא שלך בכלל, אתה צריך להעביר את זה למדינה. זה אני מעביר לך להיות שליח שלי, להעביר למדינה. כמו מע"מ, זה כספו של המלך. מע"מ סך הכל. תן צדקה. אבל כן, בדיוק, אפשר ל... אפשר להעלים. אתה לא יכול לא להביא מע"מ, או ביטוח לאומי. חייב, ולוקחים לך גם אם אתה לא רוצה. אתה עכשיו צריך להיות יותר טוב. אתה יודע למה? אם אתה לא תיתן צדקה, ידידי היקר, גם ככה יש לך באיזה לפות. מה זה משנה? את הכסף אלך, זה אותו דבר. אתה חושב, התשובה שלך היא לך תשובה לעצמך. אתה עכשיו נתת תשובה לעצמך. אם אתה מי שלא תיתן מע"מ, אדוני, חייב לתת מע"מ. חייב לתת צדקה. זה חלק מעם ישראל. מי יודע את זה? אנשים אחרים לא יודעים את זה. אני יודע. כולם פה יודעים. את המעשה אני צריך. אני מעדיף מישהו שלא ידע וייתן, מאשר יודע ולא נותן. אתה יודע לך דוגמה? שבוע שעבר היו פה יותר מ-50-60 איש. בשיעור לפני, לא בגלל, לא בגלל, אני בא עם גרב... עוד זה דיבר וזה נכנס. נו, אמרנו חסר 2,000 שקל. למה היה צריך לאסוף רק 1,200 שקל ואחר כך לאסוף עוד 800 שקל? איך יכול להיות שמציאות כזאת של 50 איש, כל אחד של 50 שקל, אלא מה הבעיה?
אתה אמרת לעצמך, אני נתתי כסף, אני עשיתי כבר מעשרות, כבר נתתי, אתה יודע, אז אחרי זה סגרתי כבר את המעשרות, עשיתי צדקה. ידידי, זו הטעות. כשברגע שאתה שומע צדקה, וצדקה של אמת תיתן. אבל אם פה אחד מכפוף, אחד עומד לך פה. אני אומר, אתם מאמינים, הילדים, כולם מתו, כולם חיו, חיית אמיתי. בא אליי אתמול אחד הבחורים, אומר, אתה יודע, את הבן אדם הזה אני מכיר. אני מכיר אותו טוב להגיד, שולח חס ושלום. אומר, הבן אדם הזה הולך עם זה למועדונים. הוא הולך לבחורות. אני אישית יודע, שקרן גדול. וכשהוא מגיע, הוא מכיר אותי, אני בורח שלא ידעו. לא רוצה לבייש אותו. שיעשו מה שהוא רוצה. הם מתפרסם אותו? אבל אני אעשה שאלת רב. תראה כמו שמעתי את זה. אני לא רוצה לבייש. אני אמרתי עוד פעם, אני לא, אני אשאל שאלת רב, זה... אני לא רוצה להגיד סתם, אני אשאל שאלת רב. לא, אני אקח על כתפיים שאני אראה. אבל זו לא הנקודה. הנקודה לשמות, כשאדם הוא נותן צדקה, כשבא אחד כזה הוא נותן לו, אני אישית ראיתי אם שנותן לו 200 שקל. אבל כשפה יש כולל, יש אברכים, יש מקום שאתה רואה אותם פה. תן לרב שייר, רב שייר, קח 200, יש פה איזה אברך X, תן לו את זה אתה לידיים. לא ידע שנתתי בכלל. לא יבין, לא יזכור. מה הבעיה? אתה רואה את זה בתח הזה. לא באיזה סתם איזה מישהו עומד לך כאן, דורש לך איזה דרשה 10 דקות. ואתה יודע, שמה, אני יכול לדבר? מה הבעיה, אתה אסוף. לא, אני רוצה לדבר, אני רוצה לשכנע אותה. עד שכן אצלנו בא השבוע, אתם יודעים חבר'ה, צריך לתת צדקה, מ-50 ו-100, לא פחות. נו? מ-50 ולא פחות. לא קיבל כלום. בערב שעה שבע בוקר, מוציא כסף, היה לי 150 ו-20. לקחת 100? אתה חושב שמצב כזה, לא נעים לך. אז תקשיבו סיפור, ואני פה מסיים. הוא אסף כסף, שימו לב. הוא עשה ככה. הוא הלך עם, תקשיבו סיפור. הוא הלך עם שטרות. למה שאינו שיש לו פה שטרות? שישימו לו שטרות. כולם שמו לו כסף קטן רק. שקל, עשר, לא משנה, שמו לו. אחרי הוא הגיע לפתח הדלת, הוא לקח את כל הכסף, זרק והלך. יש פה את הרב שייר. רואים אותו? מה זה שייר? רואים אותו? מה זה שייר? מה זה אמיתי, אני אומר לך. מה זה? ארץ האגדות? זה לא מצווה לפרסם אותו גם. אה? לא, זה לא היה פה ביום. לא משנה, אבל יש פה את הרב שייר, ברוך השם. מוסף כסף לרב, מוכר ספרים, קנה ספר. הנה, יש פה ספר 40 שקל. זה מצווה, לא 40 שקל. לפרסם אלוקות, לפרסם תורה. הרב צוברי שיחיה פה, כתב ספרים, מיד לבנות ספר, מיד לתרום, מיד לנתף. הנה, אתם רואים אותו, תח הזה, נותן פה שיעורים, מרביץ תורה ברבים. יש לך יותר טוב מזה? רק מה, העצר תובס לנו את הידיים, מחזק אותנו בחיזוקים אמיתיים. איך אומרים, חיזוק, ככה הוא מחזק שלנו, מה מכון כושר שלנו. לכן בואו נתחזק באמת. נתחיל לקבל אמונה אמיתית. אמונה של תורה, אמונה של יראת שמיים, אמונה של קדושה אמיתית. נזכה להיגאל בקרוב, אנחנו כן נרצות. כן, תודה. מה אתה רוצה? טוב, שהרב אליהו צוברי יאמר זכותו שהוא עזר הרבה בהוצאת הספר של הרב דוד כהן. ממש רץ וסייע ומגיע, תודה רבה על הסיוע בדבר הזה. ועוד דבר, יש כאן אלמנה, אשתו של רבי ישעיהו, היא הביאה פה, נשאר בית שמן, 200 שקלים עולה, הרב לקח אחד. נשאר עוד אחד 200 שקלים, ודבש 38 שקלים. מי שרוצה יבוא, ייתן את זה. 40 שקל.